מעשה היה במלך ולא בנים שישה ובת אחת מאוד אהובה. פעם אחת התוועד איתה ונעשה ברוגז אימה, נזרק מפיו דיבור שהלא טוב ייקח אותה. הלכה לחדרה בבוקר, יש לו מצאה. המלך מאוד הצטער והחל לחפש אותה. עמד השני למלכות, ראה המלך כה מצטער, ביקש על הוצאות ויצא אותה לשחרר. השני למלכות הלך לבקש שבת מלך, ומה שעבר עבר עליו בדרך. מלך הפסה לא התייאש, התעקש ובחר, ובסוף הוציאה. בשדות ובמדבריות זמן רב היה מחפשה, בתוך מבצר נאה מצאה. משוררים היו מזמרים כשהביאו המלכה, ניגשה אליו וכך אמרה: בחר לך מקום ושם שנה תשב, ובכל פני תתגעגע אחריי. ביום האחרון אכל תפוח ונרדם, וכשהקיץ שאל לכאן אני בעולם. השני למלכות הלך לבקש שבת מלך, ומה שעבר עבר עליו בדרך. מלך הפסה לא התייאש, התהקש ובחה, ובסוף הוציאה. חפש הר של זהב ומבצר של מרגליות, כך כתבה לו בדמעות. הניח המשרת לבדו והמשיך בחיפושו, עד שמצא אדם גדול שלא ראה כמותו. שאל: אתה מכיר? השיב: אינו בנמצא. בוודאי יש, אמר, התיישב לו ובחר. הרוח שחרב עם בת המלך התעכבה, גזר הממונה ולשם אותו נסע. השני למלכות הלך לבקש שבת מלך, מה שעבר עבר עליו בדרך. מלך הפסה לא התייאש, התעקש ובחר, ובסוף הוציאה. ובסוף ובסוף ובסוף